שאלה שנייה, נקרא את השאלה. סכום שלושה מספרים שלמים וחיוביים הוא 5. כבר כאן אנחנו אמורים להתחיל לחשוד שהשאלה היא שאלת תכונות מספרים, כי מדברים איתנו על שלמים וחיוביים. נשום איזה זיהוי. תכונות מספרים. מכיוון שכבר נתנו לנו שהסכום הוא 5, ואין הרבה אפשרויות לחיבור שלושה מספרים שלמים וחיוביים כך שהסכום יהיה 5, ננסה לרשום לעצמנו את כל האפשרויות השונות. נתחיל קודם למספר 1, הוא הכי קטן, נוסיף לו את 2, וכדי להגיע לסכום 5, אין מנוס מלהשתמש במספר 2 מחדש. אוקיי. נניח ואני לא רוצה להתחיל במספר 1, אני רוצה להתחיל במספר 2. נוסיף לו את המספר 3, אבל כבר הגענו ל-5. ורק 0 מתאים כדי להגיע לסכום 5, ולכן התשובה הזאת, או האופציה הזאת, נפסלת. נמשיך עם 3. נוסיף ל-3 1, וכדי להגיע ל-5, חייב להוסיף אחד נוסף. זה אומר לנו שכדי להגיע לסכום 5 עם המספרים הללו, שלושה מספרים חיוביים ושלמים, יצא לי שבשני התרגילי חיבור השתמשתי במספרים זהים. אוקיי, ננסה להשתמש ב-4 למשל. אוקיי, מוסיף 1, ושוב כבר הגעתי ל-5 בשני המספרים הראשונים. רק 0 יוכל להפוך את התרגיל חיבור הזה נכון, וגם האופציה הזאת נמחקת. כלומר, אנחנו רק עם שתי אופציות, 1 ועוד 2 ועוד 2, ו-3 ועוד 1 ועוד 1. עכשיו שמצינו את כל האופציות, ואמורים לעשות את זה די מהר בבחינה, בכל זאת תרגיל חיבור עם מספרים קטנים, נבדוק איזה מתנות הבאות נכונה בהכרח. כלומר, נפסול את כל התשובות שלא נכונות בהכרח. נתחיל עם תשובה מספר 1, 2 מתוך 3 המספרים שווים זה לזה, אני רואה שגם כאן 2 מתוך 3 המספרים שווים, וגם באופציה הזאת 1 ו1, 2 שווים, לא נפסול אותם. לפחות אחד המספרים הוא 2, זה לא נכון בהכרח, הספרה 2 לא נמצאת כאן, והאופציה הזאת נמחקת. 3 המספרים אי זוגיים, אני רואה ש2 מתוך ה3 הם זוגיים, תשובה 3 נפסלת. תשובה 4, מכפילת המספרים גדולה מ-5. זה לא נכון. אם נכפיל את 1 כפול 2 כפול 2, מכפילה יוצאת 4, היא קטנה מ-5. תשובה מספר 4 נפסלת. פסלתי את 3 ואני יכול להקיף את תשובה מספר 1.